הלימודים במחלקה מתחילים בשנה א' בצורת קורסי מבוא. מטרת קורסי המבוא הוא לייצר איזשהו שיח משותף ובעצם לגשר על פני פערים שונים כאלה ואחרים של אנשים שהגיעו אלינו מכל קצוות הארץ עם מטענים כאלה ואחרים של תרבות. אנחנו מנסים לייצר לקסיקון מקומי כדי שבהמשך שנה א' ובשנים ב' ג' וד' כבר ניצור את השיח המקוצר, המקצועי, הלוקלי, ובעצם נהיה מיושרי קו וכולנו בעצם נוכל להשתתף ולקחת חלק בשיח הזה. בשנה א', בחודשים הראשונים, זה יהיה מעט יותר קשה, כיוון שיהיו סטודנטים שמגיעים מבתי ספר לאמנות, ויהיו סטודנטים שמגיעים מבתי ספר עיוניים, ויהיו סטודנטים שמגיעים מבתי ספר שבכלל לא בארץ, ולכן אנחנו מחפשים את המקום שנוכל בעצם לקיים איזשהו שיח משותף. בשנה ב' הקורסים מתחילים בעצם כהמשך למבואות, מתחילים לרדת לעומקים, מתחילים לקבל איזשהו צביון ונופח יותר מעמיק, והפרויקטים נהיים יותר מורכבים ויותר רחבים בהיקף שלהם. בסוף שנה ב', אחרי שסטודנט הבין בעצם את העולם שבתוכו הוא פועל, אחרי שסטודנט זיהה בעצמו את הכישורים שלו ואת היכולות שלו ואת הדברים בהם הוא מצטיין או יותר חזק או את המקומות בהם הוא מתקשה יותר, אחרי כל אלה יגיע הרגע בסוף שנה ב' שסטודנט יבחר אחד מארבעת המסלולים המוצעים אצלנו במחלקה לבחירה.